אהלן, אני מרי, ואנחנו באתר כנסת פתוחה. והפעם נדבר על ח"כים וסיעות. בואו ניכנס ללשונית של ח"כים וסיעות, וכאן אנחנו רואים את הרשימה של כל הח"כים של הכנסת העשרים. מחולקים כמובן לפי הסיעות שלהם. בואו נבחר ח"כ חק או ח"כית אחת, וניכנס לדף הפרטי שלהם. למשל, רחל עזריה, חברת כנסת בקואליציה, מטעם סיעת כולנו. אנחנו נכנסים לדף האישי של רחל עזריה, בראש העמוד אנחנו רואים את הפרטים האישיים שלה ואנחנו רואים פעולות אחרונות, את כל ההצבעות שהיא השתתפה בהן, הצביעה נגד, הצביעה בעד, אנחנו רואים את החקיקה, את ההצעות חוק שהיא הציעה, ועדות שהיא נכחה בהן, ישיבות מליאה שהיא נכחה בהן וריכוז הסטטוסים שלה בפייסבוק. אם נחזור לראש העמוד, אנחנו יכולים לראות מצד שמאל ריכוז נתונים של הפעילות שלה בכנסת, מספר הצבעות, משמעת סיעתית וכן הלאה, ואנחנו יכולים לראות נוכחות ואג'נדות בולטות שהיא תומכת בהן או לא תומכת בהן. על כלי האג'נדות אנחנו נדבר בסרטון נפרד, אז אני לא אפרט כאן, אבל אנחנו יכולים לראות שהאג'נדה הבולטת ביותר שהיא מקדמת היא קידום מעמד הסטודנט וקידום מעמד הנוסע בתחבורה ציבורית. כעת אנחנו נחזור לדף ח"כים וסיעות ונראה מה עוד אפשר לראות בו. אז אנחנו יכולים למשל לעשות השוואה בין סיעות או ח"כים. בואו נתחיל עם השוואה בין סיעות. אנחנו רואים כאן את החלוקה לקואליציה ולאופוזיציה וכל מיני פרמטרים להשוואה. בואו נבחר למשל מספר הצעות חוק שהוצעו, אני מזכירה לכם לפי סיעות. ואנחנו רואים שהשיאנית באופוזיציה למספר הצעות חוק היא מרץ, ובקואליציה זוהי יהדות התורה. בואו נסתכל על מספר הצעות חוק שאושרו סופית. אנחנו רואים שוב אותו יחס, מרץ באופוזיציה ויהדות התורה בקואליציה, אבל כמובן המספרים הם כרגע הרבה יותר קטנים במספר הצעות שאושרו סופית. ואנחנו נחזור שוב לדף הח"כים וסיעות. וכעת נשווה לפי חקים. בהשוואה לפי חקים שוב יש לנו פרמטרים דומים שאפשר להשוות לפיהם. בואו נסתכל שוב על השוואה לפי מספר הצעות חוק שאושרו סופית. וכאן אנחנו רואים את השיאן בהצעות חוק שאושרו, דב חנין, עם תשע הצעות חוק, ומיקי לוי. בואו נחזור עוד פעם לדף ח"כים וסיעות, ואני רוצה להראות לכם שאפשר לראות גם את אותו מידע לכנסת התשע עשרה ולכנסת השמונה עשרה. זהו להפעם, נתראה בסרטון הבא.